היום ביפני. מי יחטוף קונפטי לפרצוף? מי ינצח? טוקירקס או הפקק האדום? האם לוחם הסומו יכפוש את ליבה של ניקסן? ומי יצליח בדובי קורי נפוח תלתות ההפתעה ויחטוף סלויים? קוניצ'ווה, זה ניקוסן, זה סבא של ניקוסן, וזאת ניקסן, אחות של ניקוסן ונכדה של סבא סן. יפה בנשים, יחד הם מנחים את יפניק, תוכנית מאוד מאוד יפנית. מתחילים! ארבעה מבודדים כבר מוכנים לשעשועון הסלייים, עם דבר אחד משותף לכולם, כולם הפסידו בהתערבות ונאלצו לבוא. הורה, בואו נכיר ארבעה מבודדים שלנו. ריברו אחת, מחפפת את מתחריה. קבלו את נועה, השמפו העורי. ריברו שתיים, מרקח מתחרים לפני שגומר אותם. קבלו את אופר, הקונדישינר, אפרתי. ריברו שלוש, סורק את השטח ואז מנצח. קבלו את ליאון, המסרק, זיתוני. ריברו ארבע, גורמת לכולם לבכות מאוד. קבלו את נועה, הסבון, אהרון! נפגוש אותם בהמשך ברולטת הקאוגאו. תחזור אחריי, טוקי. יפניק! זה רקס. הוא יצור חכם, מהיר, חזק. זה פקק אדום. לא חכם, לא מהיר ולא חזק. אבל היום, טוקי ופקק בקו מוחות. אנחנו נשים פקק אדום מתחת הכוסות. נבלבל כוסות, ורקס צריך לנחש איפה פקק. לרקס יש שני ניסיונות למצוא פקק אדום מתחת הכוסות. האם יצליח לעמוד במשימה? האם א', כן? האם ב', לא? האם ג', למה יורד? תשובה בהמשך. הופ! זה לא יורד. קודם הראינו לכם את נועה, אופר, ליאון ונועה, ועכשיו לרולטת הקאוגאו. ניקוסן היה אתמול בחתונה. לא שלא, ניקוסן עדיין פנוי. בנות, אני פנוי. אבל הבאתי משם קונפטי, במיוחד לשלב הראשון של שעשועון סליים. מי שחוטף קונפטי על פרצוף, עולה לשלב הבא. מוכנים? כן. איץ' ניסן, עמדת? עם הצרכה הגברית הזו של ניקוסן, הרולטה מתחילה להסתובב. ראשונה לנסות ולהעיף על עצמה קונפטי תהיה נועה. היא מחזיקה בתותח, מסובבת, אין קונפטי. עוד סיבוב של רולטת הקאוגאו, ועכשיו זה אותו של ליאון לבחור תותח. מרים, מסובב, מסובב עוד, כלום, עדיין אין קונפטי. האולפן נותר נקי כשהיה. סיבובון קטן ונועה בוחרת לתותח. האם הפעם? לא. שמע קליק מוכיח שעדיין אין לנו עולה לשלב הבא. אופר ינסה עכשיו. מחזיק, מסובב ו... יש! כמה משובב נפש! בואו נראה את זה שוב! ואופר הוא הראשון לעלות לשלב הבא. אתה עולה שלב. טוב, יופי. ממשיכים. אפשר לחתוך את המתח בסכין. סכין יפני, כלומר. נועה תשוב עכשיו לנסות ולהעיף קונפטי על הפרצוף, האם... לא. אולי לליאון יהיה קצת יותר מזל. מבט על הרולטה מלמעלה ואני מסוחרר לגמרי. אבל ליאון בוחר אותך ו... יש! הפתעה! קונפטי! ובחיוך גדול, ליאון ילווה את אופר לשלב הבא בשעשועון יפניק. אתה,
עולה שלב. עוזר לי לזה בשביל עובד! שמאלה. אתן, לא הלך, חפיף. אבל לניקוסן יש עצה בשבילכם. ביפן אומרים, יותר משהעגל רוצה לנוק, אני רוצה ללכת הביתה. המאוחר לי, אני צריך ללכת. אתן מקבלות? ערכת בנייה מתנת בונים טויז, משווק מוצרי איטק בישראל. ברוכים הבאים לניסוי של הטיל החדש, מנשה 9. הטיל אמור להיות פסגת הדיוק ופסגת המהירות. מנשה 9 מכונה על שם הממציא שלו, אבנר אלקיים. כמה צופים כבר מוכן לשיגור? 5, 4, 3, 2, 1. טקו! כן, יש לנו שיגור! שיגור בשידור! שידור בשיגור! כן, בוא נראה לשוב? כן! כן, טיל מנשה 9. איזה טיל מדליק? כלומר, מחבא. קודם, הראינו לכם את רקס ואת פקק אדום וסיפרנו לכם שהשניים נמצאים בעיצומו של קרב מוחות. פקק אדום צריך להתחבא מתחת לכוסות וטוקי צריך למצוא פקק. לרקס יש שני ניסיונות למצוא פקק אדום מתחת לכוסות. האם יצליח לעמוד במשימה? האם א', כן? האם ב', לא? או האם ג', אבקי? למריות, תליתי צטננה ולכן לא תוכל להשתתף בתחרות. טוב, בואו נראה. מוכנים? איקר! פקק אדום שולח איש כדי שיסייע לו לבלבל את טרקסי. הוא מחביא את הפקק האדום מתחת לאחת הכוסות ומתחיל לבלבל את הסדר. רקס יוקם בדריכות אחר המקומו של הפקק האדום. הוא מתקרב מעט כדי לראות יותר טוב, או כדי להריח את האפטר שף של האיש. טוענים שהוא מריח כמו אביב אירופאי. האיש מסדר את הכוסות, ועכשיו על רקסי לנסות ולנחש היכן נמצא הפקק. רקסי מרים את הכוס, וכלום, רק! סיבוב ראשון הולך לפקק האדום. שוב האיש יבלבל את הכוסות, אבל רקסי לא שם לב. הוא עסוק שם בלהתגרד, אני רואה את זה מפה. זה לא נראה טוב עבור רקסי. רקסי, קח את העיניים. לא, הוא מגרד ברגל. זה כנראה יותר חשוב לו מנצח את הפקק האדום. האיש מסדר שוב את הכוסות, ורקסי ינסה בשני. כן, הוא ניגש לכוס הימנית. לא, הוא מתחרט ומגיע לכוס האמצעית. כן, כן, פקק. איזה מיומנות פקקאית. כל הכבוד, ידעתי שתנצח. האמת שלא היה לי מושג, אבל מה זה חשוב? וגם אתם, אם ידעתם שרקסי ינצח, אז כל הכבוד גם לכם. שמפו של עצמך? צ'ינגדו! במיוחד בשבילך, המצאו יפנים את פנימיה. פנימיה! גומיה לפנים! רק קרקימו פנימיה על פנים, ותדעו סוף סוף מה הטעם של אוכל. בנוסף, הפנימיה תהפוך אתכם ללהיט בקרב בנים! צ'ינגדו! היי, צ'ינגדו! פתרונות גדולים לדברים קטנים. ידיעת הצרכנים, המכשיר עובד בצורה טובה יותר על אנשים קרחים. זה עופר אפרתי, בשלב הקודם חטף קונפטי לפנים. זה ליאון זייטוני, בשלב הקודם חטף קונפטי לפנים. עכשיו הגיע קרב הג'אנקן פון. מי ינצח? האם זה יהיה עופר או ליאון? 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 הידעתם? קרב ג'אנקן פו פעם היה נקרא אבן יאו מספריים, אבל יפנים לא יודעים עברית! מי שזוכה בקרב צריך להחטיף להתמודד עם פטיש, השני צריך להתגונן עם קסדה. ראשון שיפגע בראש של חבר עם פטיש מנצח ועולה לשלב הבא!
ראשון שחוטף בראש, זוכה לרוס על שין לאמא. אמא, הוא דפק לי מכה בראש. מוכנים? בבקשות. אג'ימא! איץ' לי הו. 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 נקודה לאופר. יפה. מוכנים? ו... איץ' לי הו. איץ' לי הי. אה, יפה, יפה, יפה. ו... איץ' לי הי. יפה. תקו! ו... איץ' לי הו. איץ' לי הי. איץ' לי הו. רגע, לא, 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 לא. יפה. ו... איץ' לי הו. כן, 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 כן. נקודה לך, אתה מוביל בינתיים. ו... איץ' לי הו. איץ' לי הו. קדימה! זה, יפה, יפה. ו... איץ' לי הו. קדימה, קדימה, קדימה! יפה! כל הכבוד לשניכם. ניקוסן גאה כמו אמא אבזה. מה שמזכיר לי שאני רעב, אמא תכין לי קציצות. אתה. אתה זוכה, בולה לשלב הגמר. יופי. אתה, לא נורא, אבל בגלל שיש לך עיניים כאלה יפות ונחיריים כאלה מגניבים, אתה מקבל... זוג כרטיסים למתחם סקי בגלבוע, פסגה של חוויות. חוקרים מיפן מצאו את השיר המרקיד ביותר בעולם, שהוא מרקיד אפילו מכשירי חשמל. רובוט זה היה חלק מפס ייצור במפעל לזיתים. מאז שהוא שמע את השיר הכי מדביק בעולם, הוא לא יכול להפסיק לרקוד. ולידיעה אחרת לחלוטין, במפעל לזיתים מחפשים עובדים בלי חוש קצב, בעלי חוש הומור, שיודעים איך לפלוט את הגלעין מהזית. שמוליקסן, הוא לוחם סומו. בעבר נלחם נגד עדר תאועים טועה, והיום הגיע להילחם על לב של ניקסן, יפה בנשית. שמוליקסן, הוא מועמד ראוי לניקסן. הוא יכול להציע ליציבות, והוא לא נכנע לדחפים. ניקסן, הרי לשמוליקסן מה הוא צריך לעשות כדי לזכות בליבר. שמוליקסן יצטרך באמצעות תורת סומו להדוף מחוץ לזירה, או ביפנית ג'וג'ו, את ניסן, או ביפנית ניסן. אם יצליח, יזכה להחזיק מניפה של ניקסן. אבל, אם יקשל, יאלץ להתיישב בתוך גיגית של סלייד. שמוליקסן כבר מוכן למסיבה. האם יעמוד בה? תשובה בהמשך. שחיין חזה, כפוף כמו כופה, באונסת צידה, שים לב בהקפה, ותצדיע ללפה, ברך הרמבר, הוא פורד, ונתחיל מהתחלה, ושלח ידיים קדימה, וכוון את הג'מבו פנימה, ותשחק כמו כזה. קודם, הראינו לכם את לוחם הסומו, שמוליקסן, מנסה בכל כוחו לזכות בלב של יפה ונשים, ניקסן. בשביל זה, הוא צריך דוחף ניסן מחוץ לדוג'ו, או בעברית, זירה. צביח, יזכה להחזיק מניפה של ניקסן. יקשל, יאלץ להתיישב בתוך גיגית של סלייד. שמוליקסן, האם מוכן?
מולקסן זורה אורז בעיניים של המסעית. מכה ברגליו, ונראה כדי להעיף זבובים, ומתחיל לדחוף. הוא דוחף בכל הכוח. איזה קו דרמטי. אדם נגד מכונה. שמוליקסן מתיישר, מנסה שני. כל שרי בגופו מוקדש המשימה. המאמץ ניכר אפילו בגבות שלו. אבל ללא הצלחה. שמוליקסן לא הצליח לדחוף את המסעית אל מחוץ הדוג'ו. והדמעות זולגות מעיניו. בינתיים, אתה לא תהיה בחיר ליבה שאני קסן, אבל אתה יכול לחפר על ההפסד עם ישיבה באמבט של סליים. שמוליקסן, אכן בחור משפריץ קבריות. יפניק! יוקוסו! שלב גמר שעשועון יפניק! נמצא איתי פה ליאון. ליאון חזק יותר משמשון, מהיר יותר מספידי גונזלס, ועמיד יותר מחלב. חלב עמיד, כלומר, כן? משימה האחרונה שלך, דואה ביקורי. משימת דלתות הפתעה. אתה יורד במגדשה לבריכה לבנה. שם יש מלא חישוקים. רק על אחד מהם יש מפתח שיפתח לך דלת למבוך הדלתות. אתה צריך לאסוף שלושה חישוקים ולא להתאפס על ידי חישוקיש! לצאת בדלת נכונה מבין כל הדלתות במבוך. יש מלא. וכל זה, אתה עומד בזמן. אתה רוצה מיש? לא. אוקיי. אתה מוכן? כן. איש, ני, סלט, עצ'ש! אם ישמע זמבורה, אף אחד מהנוכחים באזור המבוך כבר לא שומע כלום. אבל זה לא רלוונטי, כי ליאון כבר בבריכה הלבנה מחפש את המפתח שיכניס אותו עמוק עמוק לתוך המבוך. הוא מרים עוד חישוק ועוד חישוק. המפתח הזה חמקמק. יום, יש מפתח! וליאון לוקח לא רק את המפתח, כי גם את כל החישוק אל תוך הדלת. ליאון צריך לאסוף שלושה חישוקים קטנים, אבל להיזהר מחישוקיש שמתקרב אליו בצעדי ענק. הופ, תימון קטן. כן, חישוקיש מתבלבל. לא, כן, אוי, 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 אוי. חישוקיש תופס את ליאון, דבר שיעלה לליאון בחמש שניות בתוך המבוך. ליאון משתחרר מהאחיזה החישוקית וממשיך לחפש את החישוקים הקטנים שתלויים. בטעות ליאון מגיע החוצה וקבל זרם מים אדיר. אין ברירה, חוזרים להתחלה. ליאון שוב דוהר דרך הדלתות במבוך. עובר דלת ועוד דלת. כן? ומפספס את החישוק שתלוי לו בעין מפריע ושוב יצא מהמבוך. שוב מים, אולי הוא צמא. ליאון ינסה שוב בהתחלה. ליאון נכנס, עוד פעם מפספס את החישוק. ועוד פעם מוצאת עצמו בחוץ. זה ריקוד ההוקי פוקי. ליאון שוב במבוך, ויש חישוק ראשון. ליאון הולך בשקט אחרי חישוקיש. אבל חישוקיש עולה על התרמית, מתקרב אליו, ומעכב אותו לחמש שניות נוספות. אחרי שהשתחרר מאחיזתו של חישוקיש, ליאון כבר יודע איפה לחפש, והוא מביט למעלה. מביט למעלה ומחפש אחרי חישוקים. הוא בטח רואה גם איזה מטוס ולוויין ריגול. אבל שימו לב, התיאוריה הזאת באמת עובדת. ואכן ליאון מוצא את החישוק השני ומשחרר על עצמו זרם של סליים אדמדם. והתחמקו קטנה מחישוקיש, וליאון בדרך לחישוק השלישי. שימו לב. נגמר הזמן. וליאון יוצא מהמסלול עם שני חישוקים בלבד. ליאון, מצאת שני חישוקים. וואו, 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 יפה. והיית כל כך קרוב, יותר קרוב מתאומים סיאמים. לא נורא. אתה מקבל פרס השתתפות. מזל טוב, זכית במקום השני של טורניר יפני. ברולר, קסדה וסט מגנים. יפני! ריקוד הקנון! ריקוד הקנון! שלח ידיים קדימה, ידיים ככה, בן מה לג'מבו, בן מה לג'מבו, שחק מה כזה סך, שחק מה כזה סך, יו חמוסה, קום סנצידה, שים לבבה, שים לבבה, ותצדי עלה, לתצדי עלה, לרח הרמבר, לרח הרמבר, בן מוחד, בן מלה, ושלח ידיים, ושלח ידיים ככה, בן מה לג'מבו, בן מה לג'מבו, שחק מה כזה סך, שחק מה כזה סך, יו חמוסה, שים לבה, שים לבה, ותצדי עלה, ותצדי עלה, ברך הרמבר, ברך הרמבר, ותורד, ותגיד, ושים לבה, ושים לבה,
ברבאג'י רסטה ציפור שעסטה ציפור שאף פעם לא מתות על שבת עוד על הכבש כל הכבוד הגיע הסוף כל הכבוד עכשיו הגיע הסוף מי יחטוף את המגו לפרצוף? מי תאכל בוטנים מהר יותר, רוזי או יוקה? האם לוחם הבוי יצליח לנגן שיר אהוב שניקה שם את סילופון? ומי יצליח בדו הביקורי מבוא קטטות ההפתעה ויחטוף סליים? שמיים